היכולת לייצר מיצגי שווא נקרא לזה באינטרנט. יואב קרן נמצא באולפן שלנו בתל אביב. שלום ושבת שלום. שבת שלום, ערב טוב. אוקיי, אז בואו נמפה רגע את הבעיה שאנחנו מדברים עליה, אוקיי? וניקח באמת את הדוגמה שכולנו חווינו במהלך השבוע הזה. עד כמה אני יכול לייצר עסקת ענק דרך האינטרנט, ובעצם איך אני עושה את זה? טוב, אולי קודם כל נבין מה בעצם נעשה פה באותו מקרה של קליין. הוא למעשה, לפחות לפי מה שהתברר מתכתובות של המשא ומתן בדואר אלקטרוני שהגיעו לעיתונות, מה שהתברר זה ששם הדומיין שתחתיו ממנו נשלחו אותם תכתובות דואר אלקטרוני, היה למעשה נרשם על ידי אותו קליין. עכשיו, הוא עשה את זה בצורה מאוד פשוטה. לרשום שם דומיין כזה זה משהו שלוקח דקה, שתיים באינטרנט בכמה עשרות דולרים, והדומיין הזה שלך, ותוך מספר שעות אתה יכול להתחיל להפעיל עליו אתר אינטרנט או כתובות דואר אלקטרוני. למעשה הוא באיזשהו מקום ניהל משא ומתן עם עצמו, עם השותפים שלו, בשם כביכול חברה אנגלית אחרת. אתה ממציא את החברה, אתה מנהל את המשא ומתן, אתה מדבר, אתה נושא ונותן בצורה מוחלטת על סכומים וכספים, ובסופו של דבר אתה בעצם מדבר עם עצמך. נכון, עכשיו צריך להבין גם איך הדבר הזה התגלה. זה התגלה כיוון שלמזלנו במידה מסוימת המאגר של בעלי שמות הדומיין הוא מאגר פתוח, הוא מאגר שנקרא Whois. אפשר לגשת אליו דרך כל אתר של חברה כמו החברה שלנו לדוגמה, או הרבה חברות שעוסקות בתחום הדומיינים, ושם אפשר לראות את השמות של בעלי שמות האתרים. והאמת היא שקליין הוא לא יכול יכול היה... לעשות את זה בדרך אחרת, לא לכתוב את השם שלו זהו, ולהמציא שם או זה בדיוק בצורה העניין. אנונימית? הוא יכול היה או לכתוב שם אחר לא אמיתי, או להשתמש בשירות שעולה עוד כמה דולרים ובכלל להסתיר את השם שלו. שהאמת היא שיש התנגדות גדולה גם לשירותים האלה בסופו של דבר, וגם לאיזשהו מהלך שיש ארגון, עמותה מקליפורניה שנקראת אייקן, שמטפלת במדיניות של רישום שמות דומיין בסיומות המרכזיות ב.com ו.net, ולמעשה רוצה לשנות את המדיניות ולסגור את המאגר הזה, להפוך את המאגר הזה למאגר שצריך לשלם עליו, או שהוא לא פתוח לציבור, וגורמי אכיפת חוק וגורמים, חברות גדולות של מותגים גדולים שנפגעות מאוד מהסיפור הזה, וכמובן חברות מהסוג שלנו שנלחמות בזה, מתנגדים למהלך הזה ומאוד מקווים שהוא לא יקרה. אוקיי, מה שאתה אומר שברמת ההונאה שאנחנו מייחסים לו לבחור הזה, זאת אומרת, כשאתה מסתכל על ההתנהלות שלו, זה יורד למטה קצת, נכון? כל הסיפור הזה. כן, אני חושב שבאיזשהו מקום אותו דבר שהוא נפל עליו, זה הפרט שאינספקטור קלוזו בסרטים שלו בסוף מגלה את מה שכח, שוב, הכל לכאורה, כן? כמובן, אף אחד מאיתנו לא יודע את הסיפור המלא והאמיתי, אבל אותו פרט שנשכח. האמת היא שאפשר היה, כל הדבר הזה יכול היה להימנע במידה מסוימת, כי מה שהוא עשה לכאורה זה הפרה של סימן מסחרי. הוא השתמש בשם MSI של אותה חברה קוריאנית או טיוואנית שכביכול מולה התנהל המשא ומתן, בצירוף האותיות UK, ואת זה הוא רשם בתור שם דומיין. אם אותה חברה הייתה מפעילה שירות בתחום שנקרא Digital Brand Security, או בעברית הבטחת מותג, למעשה אותה הפרת סימן מסחרי שלה הייתה מתגלה. והאמת היא שהבעיה הזאת היא אחת מהבעיות הגדולות היום באינטרנט, שמתפתחות היום באינטרנט, ולא יודעים עליהם בכלל. אוקיי, אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה.